שלום וברוכים הבאים לספיישל הסולואים הגדול, אנחנו כאן בכל המועד פסח ואנחנו כאן בספיישל סופר סופר מיוחד, ספיישל שחלמתי שנים רבות לעשות אותו, ספיישל שלדעתי הוא ככה באמת מסכם את המהות ואת מה שקולפליי מביאים לעולם המוזיקה היהודי, את היכולת הזאת באמת לתת גם למוזיקה לדבר וגם בפן האומנותי וברמת מאחורי הקלעים שלה, ברמת הסיפורים המעניינים שעומדים מאחורי השירים הגדולים, והיום אנחנו בספיישל נשפנים עם אורחים מיוחדים. נמצא איתנו אחד מגדולי הנשפנים, אחד האנשים שכנראה השפיעו הכי הרבה על עולם המוזיקה היהודי, בטח ובטח בהיבט של כלי נשיפה. דור אסרף, מה שלומך? איך אתה? חול המועד שמח. חול המועד שמח, חג שמח, איזה כיף להיות פה, ממש. איך המצות, איך ככה היה התחושות, הרגשות? נדע אחרי זה. נדע אחרי זה. יפה מאוד, יפה מאוד. דרך כלל זו זכות גדולה מבחינתי שאתה נמצא פה, זה באמת מרגש אותי. אתה יודע, אני עוד זוכר שלפני, לדעתי יותר מעשור, אני ממש זוכר סיטואציה שחבר שלי כזה אמר לי, תשמע, יש חתונה של אח שלי, וסגרנו את דור אסרף. אמרתי לו, תסביר מה, הוא אומר לי, תשמע, זה הנגן מספר אחד בארץ. הוא אומר לי, זה תודה, וזה באמת היה לפני כל כך הרבה שנים, ואז כבר נחרט לי השם הזה, ואמרתי, אוקיי, זה בן אדם שצריך לעקוב אחריו, זה בן אדם שצריך לשמוע מה יש לו לומר, וזה זכות וכבוד גדול שאתה כאן. אנחנו כמובן נדבר על הסולואים הגדולים שאתה בעצמך עשית, בכלל על כל מה זה אומר לעשות סולו בשירים, במוזיקה. ובנוסף נמצא איתנו כאן לא אחר מאשר בן דודי שמואל ויינריך או שמוליק ויינריך, מעבד מוכשר, מעט נחבא אל הכלים, לצערי אני אומר את זה. מה קורה שמוליק? שלום וברכה. חג שמח, חג שמח, משתבח שמולד. חג שמח, ואיזה כיף שגם אתה פה נמצא איתנו. רק אני אסבר את האוזן למי שלא יודע, עשית והפקת מוזיקה לכל גדולי הזמר החסידי, עבדת מביניהם ממוטי ויזל, ויש עוד 700, ושמואל גריינמן ושמולי קליין, ואני יכול להביא עכשיו עוד 700 שמות, אם אתה רוצה אתה יכול לחזק אותי. כן, בסדר, אבל אנחנו נסיים את השעתיים האלה מדי זה, אז בואו, נמשיך הלאה. מצוין, ככה אני אבנב את האווירה. בכל אופן, מה שאני, והאמת היא שאולי אחד הלהיטים הכי גדולים שהפקת זה ככה, אנחנו עכשיו בחג הפסח, וזה מאוד מאוד ככה ספציפית מותאם ומתאים לחג הפסח, זה קדש אורחץ, המפורסם של מוטי ויזל, קדאי שיר חץ, זה באמת אחד השירים והלהיטים המדהימים, ויש שם גם סצנה שאתה, רגע דור, אתה גם משתתף שם בקליפ? לא יודע, קראת לי? לא. לא, אני לא חושב. אני הייתי שם על גיטרה בס עם יואלי גרוס. זהו, כי יש שם כמה נגנים שרואים שממש נהנים להשתתף בחוויה המפוקפקת הזאת. זה הלייב? זה הלייב? לא, זה היה רכיבה על גמלים בקליפ שהם צילמו. עשינו רכיבה על גמלים בשביל 3 שניות בסרט, בקליפ שיצא, היינו 2.5 על גמלים. אני 2-3 אחר כך עוד... הלכת באלכסון. משהו כזה. חשוב מאוד, ככה אנחנו אוהבים. גם הגבל הלך באלכסון, בסדר. חשוב מאוד, אז זה באמת ככה שני מוזיקאים סופר סופר מוכשרים, שזה כבוד ענק לי לחלוק איתם חדר אחד, ובאמת היום אנחנו ככה נשתדל לסקר ולעבור על הסולואים הגדולים מכל הזמנים. חשוב לציין שיהיה לא מעט אנשים שישבו עכשיו בבית ויגידו, נו באמת, את הסולו הזה לא הכנסתם, זה הסולו הגדול של כל הזמנים. חברים, זה מה שנקרא לטעמנו האישי, לתחושתנו, מה שאנחנו מרגישים, איך שאנחנו חווים את זה, זה סובייקטיבי לחלוטין, זה איך שאנחנו והדברים שאנחנו התחברנו. כמובן שגם ביקשתי מהרבה אנשים, גם שצופים בסטטוס שלי, גם במהלך השידורים שלי בתקופה האחרונה, ביקשתי שאם יש לכם רעיונות והצעות לסולואים שמבחינתכם הם הסולואים המכוננים של עולם המוזיקה, תציעו, תשתפו, תספרו, ושלחתם, וחלק מההצעות הם לא שלי, וגם לא של דור ולא של שמוליק, זה ממש הצעות שאתם שלחתם, ותודה על כך, באמת תודה עצומה על זה, זה לא מובן מאליו, הכיף, ההשתתפות הזאת שלכם, זה נותן באמת תחושה שזה מעניין אנשים, זה מדבר על אנשים, ואני חייב לציין גם שההיענות המדהימה שהייתה לפרויקט הזה, וכמה שבאמת ראיתי איך אנשים מתלהבים מהדבר הזה, זה מדהים בעיניי, וזו זכות גדולה. אז אנחנו יוצאים לדרך, וככה הייתי רוצה שנייה לפני שאנחנו נתחיל גם באמת לשמוע את השירים, ובאמת להאזין לזה כמו שצריך, ולתת את הכבוד לסולואים הגדולים. דור, מה לדעתך מאפיין סולו שהוא איקוני? אתה יודע מה, בוא נלך אפילו שלב קודם. מה זה בכלל אומר? אתה כנגן, אומרים לך, כנס לאולפן, תעשה מה שאתה רוצה? קודם כל זה מפחיד לפעמים, לרוב זה מפחיד. בפן היצירתי זה מאוד כיף. כי במיוחד אם זה מעבד שסומך עליך ומכיר את העבודה שלך והכל, זה מאוד מאוד כיף שהוא נותן לך לבטא את עצמך. ובוא נאמר ככה, מרבית הסולואים שאתה בעצם מבצע, זה דברים שפשוט אומרים לך, כנס תאלתר? בגדול, יש סולואים שהם ברורים, תלוי מי המעבד. יש מעבדים שהם מאוד מאוד יודעים מה שהם רוצים, ואפילו אל תיתן להם תוספות, כאילו, הם רוצים את זה ישר רק עם הפיל כמו שצריך,
ויש כאלה, זה הכיוון, תעשה מה שאתה רוצה. ואז אתה נותן לו כמה אופציות, ואז הוא בוחר, כאילו, את מה שנראה לו. ומבחינתך כנגן, מה האולטימטיבי, מה האידיאלי, מה אתה היית מאחל לעצמך כל בוקר שמזמינים אותך ככה לסשן סולו? להביא, כאילו, בסוף אני אוהב, אני חושב שכל מוזיקאי אוהב לתת את ה... אם זה מעבד, אם זה, אבל אני נגיד, אני עצמי, תן לי להרגיש את השיר, תן לי להביא את הסולו שאני מרגיש אותו. האמת היא שאני גם הייתי מנחש שזאת תהיה התשובה, כי זה באמת, זה נשמע חלום, זה נשמע כמו כלי מדהים, הדבר הזה להצליח לאלתר, כי מוזיקה זה איזושהי, אני בטוח שגם כנגן הרבה פעמים יש את הקושי הזה, שמולי גם אתה יצא לך לנגן, אתה גם עשית קלידים המון שנים, עכשיו אתה גם נכנס ככה לעולמות הבאס, זה לא, זה כאילו, לפעמים יש תחושה כזאת, כאילו כנגן, שאתה קצת אולי נאבד בתוך מוח של מישהו אחר, בתוך נשמה, וזה ויז'ן של מישהו חיצוני, וכאילו, כשנותנים לך לעשות את הסולו שלך, אז פתאום אתה חוזר להיות המוזיקאי הזה, הילד הקטן שמשחק בגינת משחקים הזאת של המוזיקה. כן, בדיוק. אני אגיד לך עוד משהו, שמהצד של המעבד, אני חושב שאני בכל מקרה מאוד מאוד אוהב כן לתת לנגן, גם אם אני כתוב לו תווים, אם זה בתוך ברס, אז הוא צריך לנגן לפי הספר. אבל אם יש לו סולו, אני ממש מעדיף שהוא ייתן את הפיל שלו, כי בסופו של דבר סקספוניסט הוא יהיה הרבה יותר טוב מהמעבד, שהוא יהיה הכי מעבד טוב והכל טוב, הוא יודע בדיוק מה הוא רוצה, אבל הנגן עצמו יודע לתת את הפיל הכי טוב שיכול להיות. וזה בעצם אולי עונה על השאלה הבאה, שהיא מן הסתם השאלה המתבקשת, רציתי לשאול, שמה בעצם הופך נגן לנגן סולו טוב? שזה בעצם אולי הדבר הזה שאתה אומר, באמת מישהו שאתה יכול לסמוך עליו, פשוט להכניס אותו לחדר ולהגיד, אני יודע שמה שהוא יעשה זה פשוט יעבוד לי. האמת שזו תשובה שאפשר לענות עליה במשך שעה. אוקיי. יש לנו פה, אנחנו כאן שעתיים ספיישל. בוא נגיד, אם אתה לוקח נגיד אירוע ספציפי שנגיד מישהו רוצה עכשיו באמת לתת, עכשיו יש לך את הרגע הזה לתת את הסולו הזה, ואתה יודע שזה או אתה או הגיטריסט, כאילו. לפעמים זה המצב, תשמע, יכול להיות פה אולי סולו גיטר, ויש לך הזדמנות לתת את הרגע הזה. זאת אומרת, וצריך ממש לחשוב כאילו על המון דברים. אתה מדבר אבל על אירועים, כאילו, שזה קורה בלייב. לא, אני מדבר על האירוע, כאילו עכשיו אתה מקבל שיר, ועכשיו אתה מקבל את הרגע הזה, וזהו, וכאילו אתה, עם מה שיש לך, כאילו, גם עם הרגש, זה הרבה קשור גם למה אתה מרגיש באותו רגע, כאילו. וואו. אני אגיד לך שהרבה פעמים, וזה קרה כבר בשבוע האחרון, זה קרה פעמיים, אבל הרבה פעמים יש לי הפקות שהן הפקות מהרגע להרגע, לדינרים וכאלה דברים, שאין לנו, ממש אין לנו זמן, אין לי זמן לכתוב, אין לי כלום. אני פשוט, בפתיח אני עושה מהלך של אקורדים, שולח לדור, אני אומר לו, קח את זה לאיפה שאתה רוצה, ובדרך כלל יוצאים, לא בדרך כלל, 100%, יוצא בדרך כלל סולואים מטורפים. קודם כל סייעתא דשמיא, שדברים כאלה קורים. וזה ממש כיף, ולכן אני גם עובד עם דור, כי פשוט אני יודע שברגע שאני שולח לו, יש לי שקט, ואני יודע שהכל יצא טוב. העניין, תודה. ממש, להגדי קודם כל. דבר שני, הכי חשוב זה לדעת מה המעבד רוצה. זאת אומרת, אני לא בא לשרת את עצמי, אני רוצה לדעת מה המעבד רוצה. אם אני אקח לדוגמה מעבד מסוים, אני יודע שהוא מאוד לפי הספר, והוא מאוד אוהב את הקלאסית, אני יודע מה הוא אוהב, אתה יודע מה הוא אוהב בראש. כאילו אם אתה תתן לו עכשיו מניירה בלוזית כזאת, או משהו כזה, פיל כזה, חופשי יותר, או צרחות או דברים, הוא לא יאהב את זה. הוא יגיד לי, זה לא זה, כאילו, מבין? וזה דווקא מעבדים של קצת הדור הקודם. הם אוהבים את הישר, את הסיפור, הם אוהבים את האווירה יותר. פחות טכניקה, פחות... זה יותר נשמה, יותר... אז אני חושב שהתשובה היא פשוט מה המעבד רוצה קודם כל, כאילו. וואו. ונגיד הייתה סיטואציה פעם שכאילו נגיד אתה אימרת על סוג סולו מסוים, המעבד כאילו פחות רצה והתעקשת וזה נכנס? כאילו היה דברים כאלה? כן, האמת שכן. יש לך איזה... אני זוכר, אני חושב שזה קרה לי עם איתמר שקדי. אוקיי. בשיר האחרון, ואמרתי לו, אחי, תשאיר את ה... עשינו, הוא לקח סולו, באחד השירים האחרונים שהוא הוציא, והוא לקח שם סולו, הוא אומר לי, תשמע, אני לא רוצה סקסופון. עשינו שיר קודם, בואו נעשה משהו אחר. אז אמרתי, אוקיי, מה האופציות? בואו נוציא את כל המחלקת, עשיתי את זה בחליל, בקלרינט. צנרת קוראים. בזה, הכל, עשיתי לו איזה 5 אופציות בכלים שונים. אמרתי לו, בחייאת, אני אוהב אותך. עכשיו, מה האינטרס שלי, כאילו? בסוף זה, כאילו, אתה יודע, אני לא אוהב, זה לא להעביר כרטיס וללכת. ברור. מה זה החותם? אני לא יודע מה יהיה גם עם השיר הזה. פשוט זה, אתה יודע, זה היצירה שלנו, זה המהות שלנו.
אז אמרתי לו, אחי, בחייאת, תשאיר את הסקסופון, אם אתה... תקשיב לזה. וואלה, בסוף השאיר את הסקסופון, ושמחתי, כאילו... לא יודע, לא הקשבתי לשיר הזה אחרי זה. אבל כשהקשבתי לו אחרי זה, אבל לא... כן, לא עקבתי אחריו יותר מדי, מה נהיה ממנו, זה לא מעניין. באותו רגע יצא סולו, זה, ואני גם הפוך. זה מדהים בעיניי, כי בדרך כלל נגנים, בעיקר באולפנים, אתה יודע, לא מקבלים את התווים או את השיר, עושים אותו, והולכים הלאה, לא באמת זה. זה יפה שאתה נכנס לתוך הסיפור. אני אגיד לך מה, באולפן, אני תמיד אומר, באולפן אתה מאוד חשוף. אתה חשוף לכיוון, ואם אומרים לך, תשמע, אתה לא מכוון, זה כאילו... זה נוגעים לך בנקודה שהיא כל המהות של הנגן. תחשוב שעכשיו זמר מזייף. מה, זמר הזה על במות גדולות וזה. באולפן פתאום זה לא אותו דבר. נכון. אז באולפן הכל חשוף, הכל אמיתי. אין לך עכשיו את כל הריברבים ואת האפקטים שיחסו עליך, כמו באירועים. פתאום אתה פה מול עצמך, והסאונד הנקי, זה מי שאתה. והכל חשוף. אז הכל מאוד זהיר, ואני לא יכול לשמוע את עצמי אחרי זה, זה משהו שרגע, זה לא עובר אצלי. איך אני יכול להעביר את זה הלאה? לכן בעצם רוב נגני האירועים באמת לא מסוגלים לנגן באולפן, וניסיתי כבר הרבה חבר'ה שהם באירועים נקראים ממש מהטופ, הבאתי אותם לאולפן, פשוט איבדו את הלשון, הם לא הצליחו. תשמע, זה עוד נושא ענק שאני רוצה שנדבר עליו אולי בהמשך, באמת על מה ההבדל בין נשפן שעומד בלייב, יש כל כך הרבה על מה לדבר, אבל אנחנו חייבים ככה באמת להתחיל לרוץ. אז אני רוצה עוד לפני שתספר לנו את הסיפור, אתה ככה אמרת לי דקה, 2 לפני השידור, שהשיר הראשון שקלטת בו אי פעם סולו כלי נשיפה, זה היה אצל אוהד מושקוביץ, נכון? כן. בשיר שנקרא ככל... כל זמן. כל זמן, משום מה זה רשום פה קצת אחרת. מצוין. אז אני רוצה שנקשיב לשיר הזה, ואז אחרי שנשים את השיר הזה, אני רוצה שנדבר על הסיפור המעניין שמאחוריו, אבל קודם כל, בואו נשים את השיר, בואו נאזין לו, סבבה? אז אותך בעצם שמענו שם די לקראת הסוף עושה את הסולו, שזה בעצם הסולו הראשון שקלטת אי פעם באלבום בכלל או באלבום בציבור החרדי? בציבור החרדי. ציבור החרדי זה... ומה הסיפור? איך הגיעו אליך? איך זה נולד? מה זה קורה? תן לנו באותה תקופה הייתי עובד עם אוהד, המון. היינו עובדים, אני חושב שזה תחילת הקריירה שלו. בכלל, אני חושב שזה בתחילת הקריירה השיר הזה. והייתי עובד איתו על הבמות, היינו עושים המון דברים, וחולים והכל, ואז הוא אומר לי, אני זוכר שהייתי גם בצבא באותה תקופה, וספר כאילו. כן, חד משמעית. אז הוא אמר לי, תבוא לאולפן. תבוא לגלקול, וזה שתקליט לי על איזה שיר. אז עכשיו, אני רק ראיתי, כאילו, בעיניים שלי, באותה תקופה הייתי עוקב הייתי אצל פטר תקופה, והייתי לומד ממנו כמה שאני יכול הרבה דברים, כאילו, בשביל לדעת והכל, שבעצם פטר זה עוד נדבך שאנחנו נצטרך שעה בנפרד רק לדבר עליו פועלו. אז אני רק מזכיר את השם שלו, כי באמת, וראיתי אותו בסיטואציות עם מפיקים שהיום אני עובד איתם, אבל הייתי רואה אותו פשוט את העבודה, את הסוג העבודה, את הגישה שלו, ומאוד זה. והגעתי לגלקול, ולא אשכח, כאילו סיפרו לי הרבה שמעתי המון שמות, כמו סין גולדה, ושמעתי משה לאופר, ואתה רואה נשפנים יוצאים, ואתה רואה פרצופים, כאילו, ואתה אומר, בונה, אני מכיר אותם רק בשמות. אני כולה בין 20 ולא יודע, 21 אולי. אבל נכנסתי כזה, אוהד כזה נתן לי תחושה טובה, ואתה רואה את משה לאופר יושב שם, ואין להם מושג כאילו מי אני, ונפלתי עליהם כאילו, אוהד אומר, אל תדאגו, הכניסתי להקליט, אומר לי, טוב, אתה מקליט פה ככה, גם הסולו, אם תשמע אותם, הם מאוד פשוט, אין פה עכשיו איזה יצירה, וזה, יש פה, כן, כשאני שומע את זה קשה לי, זה כאילו, אני שומע את עצמי, כאילו ילד, כאילו, הוא בן אדם שהשתנה לו הכל. כן. אז זה ככה מרגיש לי. זה מדהים, כי באוזניים שלי זה נשמע מדהים. זהו, אז כאילו, באוזניים שלי זה כאילו, וואי, השתנה לי הכל, כאילו, ככה אני רואה את זה. אתה תשמע עכשיו סולו, זה כאילו, הכל שונה, אבל... וברוך השם, זה שמחתי שזה יצא, כי יצאתי בתחושה, אני לא אשכח, זה כאילו, אמרתי, אוקיי, בסדר, מקסימום, לא קרה כלום, כאילו. וגם באתי רק עם סקסופון אחד, כאילו, ואיזה מין תמימות כזאת, אבל בגלל שבאתי מעולם קלאסי, אז תמיד הכיוון והארטיקולציה, כל מה שקשור לנגינה, לא הייתי מודע לה, אבל זה היה מאוד, כאילו, מאוד נכון. זאת אומרת, לא דאגתי שאני לא מכוון או דברים כאלה. אבל
וברוך השם, אני שומע את זה עד היום, אני... איזה יופי. תגיד לי, וזה בעצם, זה פותח את הדלת לתעשייה, משם מתחיל לזרום פניות, או שזה לאט לאט? אני חושב, האמת שכל העולם הזה של התעשייה וזה, זה תמיד עובד מישהו היה מבסוט ואומר, אוקיי, בוא'נה, אני אקח אותך אולי להקלטה הבאה, ואז... מה שנקרא פה לאוזן. כן, תמיד זה היה ככה, תמיד זה היה ככה. תמיד אמרו לי, איך מכירים אותך? יש לך כרטיס ביקור? אבל היה ככה. טוב, שמוליק, עכשיו אני רוצה בעצם שאתה תיתן לי ככה איזה שיר שיש בו איזה סולו מיוחד שבא לך ככה שנאזין לו, כי בסוף אנחנו, אתה יודע, תוכנית מוזיקה, וכמו שאמרת כבר אנחנו יכולים לדבר פה יומיים, אבל אנחנו בסוף גם רוצים לשמוע ולהאזין לסולואים הגדולים האלה, וזה הכיף ככה בשילוב הזה בכל פליי שנותנים את הבמה הזאת, גם להשמיע את המוזיקה וגם ככה לדבר עליה בין לבין ולתת את הערך המוסף, וזה שפו ענק לכל הצוות פה וגם ליוזמי הרעיון, ולגבי כזה צריך להגיד שהוא עמד מאחורי הכל, הוא גם הביא את הרעיון למעשה ופנה אליי איתו, שזה ממש התחבר אותה עם ויז'ן שכבר היה לי שנים אחורה, שזה באמת שפו ענק וחובה לומר את זה בכל זמן. אז שמוליק, תספר לי ככה איזה שיר הכנת לנו. חשבתי ללכת על ויחולו של ברוך שלום. שזה אובייסלי אחד השירים כנראה הכי טובים שיצאו. גם מבחינת סאונד, גם מבחינת הפקה, גם מבחינת הכל, והסולו סקספון בסוף, שאם אני לא טועה זה טנור, או... לא, זה לא בריטון, זה טנור כנראה. שאנחנו יודעים מי ניגן אותו, שאנחנו... האמת היא שלא, לא יצא לי לשמוע. אוקיי, אז אם אתם מאזינים עכשיו בשידור ורוצים לעדכן אותנו ככה, לשלוח לי בלייב מה זה, או להקליט לנו הודעה, זה יכול להיות אחלה רעיון ומצוין. בכל אופן, זה אחד השירים סתם, אני שמעתי ממך לא פעם, שאמרת שאתה בודק סאונד עם השיר הזה. יפה, הרבה חברים כמעבד וכאלה, מתעסק קצת עם סאונד, מגיעים אליי עם רכב חדש. שמוניק, אני צריך שתכוון לי את הרכב. אז אני אומר לו, תפעיל את ויחולו, ושם ככה אני בודק את הסאונד, כן? זה אחד השירים הכי נקיים שקיימים בהיסטוריה. טוב, אנחנו נשים את ויחולו עוד שנייה, יש לפני זה עוד איזה שיר אחד שאני חייב ואני רוצה לפתח איתו ברשותך רגע, כי אני גם רוצה להכניס פה את השיר עוד שנייה, יהיה פה איזשהו חיבור, אני לא מתעלם חלילה וחס מההצעה המצוינת הזאת, אנחנו עוד רגע נשים אותה. אבל אני חושב שאחד השירים שהכי מזוהים, באמת, אני חושב שאולי זה היה הסולו הראשון שעלה לי בראש, וגם הכי הרבה אנשים אולי כתבו לי כשביקשתי, שאמרו לי, זה השיר שאתה חייב להכניס בו, האמת היא גם בסולו גיטרה וגם בסולו סקסופון, אני במוח יותר קפצתי דווקא הסולו סקסופון, והשיר נקרא קיילי קיילי לומו של מרדכי בן דוד, שזה שיר מדהים, אני לא טועה הפקה מוזיקלית של מונה, אני חושב שזה שם פטר מנגן את הסולו האיקוני הזה, ובאמת ככה... זהו, אז זה ככה, באמת בא לי שנקשיב לזה, בא לי שנשים לזה ככה, כי זה באמת זה בשר, זה, אם מדברים על סולואים האיקונים, אולי זה הסולו האיקוני ביותר לדעתי מכל הזמנים, וממש ככה בא לי שנאזין לזה, אז בואו נשים פליי ככה ונהנה. אוקיי, ככה פיידתי קצת לקראת סוף השיר, גם בשביל שישאר לנו ככה טעם לספייס, יש לנו גם את הספייס של גיטרה, שחשוב מאוד שיהיה בו גם כמובן את הסולו המטורף הזה שיש פה, גם גיטרה, גם לשפנים, ובאמת היא שככה תוך כדי שהשיר יתנגן ברקע, גם דיברנו, שדור הביא תובנה נכונה מן הסתם, שלא מן הסתם בוודאות, שזה, הוא אמר שימו לב ששני הסולואים, גם של הגיטרה וגם של הסקסופון, עושים את אותו תפקיד, שזה דוגמה לנגיד לסולו שפשוט המעבד אמר, ככה אני רוצה את זה, אל תיגעו לי בזה. מצד שני, אבל גם דיברנו על שפה מונה במקרה הזה צדק, כי זה סולו כל כך איקוני, שאני אומר, תחשוב שעכשיו איזה גיטריסט, אתה אומר, לא, תשמע, אני רוצה לעשות, דווקא אני חושב שצריך לעשות, ואולי פחות, לא היינו מקבלים את הטטן, מצד שני, מונה הוא אחד האנשים שבאמת, באמת יודע מה הוא רוצה, והוא רוצה דברים טובים. כן, נכון. חד משמעית. עכשיו, אתה יודע, אולי זה ככה איזה חלון קטן, רגע לפני שנשים את ויחולו של שמוליק, אגב, אני אסביר לכם פה במערכת, אני אוהב שדברים ככה שיש שקיפות לגבי זה, הסיבה שלא הכנסתי את ויחולו זה בגלל ששמתי לב שבמערכת כאן, בגלל שאנחנו ככה עושים את זה גם בקונספט מצולם, אז שאגב, זה הזמן אולי לומר, אני לא יודע אם זה יעלה ככה הפרק המלא או שנעלה קטעים, אז אני לא יודע אם לשלוח אתכם ככה ישירות ליוטיוב או זה, אבל בכל אופן, בגלל שאנחנו גם מצולמים, אז אנחנו פה על מערכת נפרדת, ולכן העברתי את השירים קודם, והעברתי את ויחולו, אבל זה היה כנראה מתוך תיקייה של פתיחים באחת הפעילויות שהיו כאן בשידור, אז היה לי 7 שניות מהשיר, אז לכן ככה חסתי עליכם והקשבנו לקיילי, שזה בלי קשר חד משמעית, אולי גם היינו צריכים לפתוח איתו ככה עם וואו, זה צמרמורת בכל הגוף. בכל אופן, אז אנחנו עוד שנייה נאזין לויחולו, אבל הזכרנו כאן את פטר שניגן, ומי שלא יודע מי זה פטר, אז בואו נתחיל מזה שאני חושב שאולי המקום שהוא הכי מזוהה איתו ויזואלית, זה הסי ומשס, יחד אני חושב, שם הוא ישב, ושם זה נורא תפס את העין, כי הוא עם השיער הארוך, הלבן שלו והזקן, חצי מלאך, חצי שרף שם, הוא ישב. אני פעם ראשונה שראיתי אותו, זה היה שווקי בקיסריה, זה גם אחד הדברים שיצאו בזמנו, ראו אותו שם ממש טוב.
אבל בסדר, כן. אני- פטר זה פטר. אני את קלטר מכיר שהייתי בן 10, 11, אז אתה גם למדת אצלו, לא? הוא היה בטלוויזיה, תמיד הוא היה אצלנו, אתה יודע, הוא היה הדמות, אתה יודע, כל האומנים בישראל היו כאילו, בציבור הכללי היו כאילו, הוא היה איקוני מאוד, גם הוא היה נרח, ויום אחד אני זוכר שפגשתי אותו באיזה תערוכה, היינו ילדים, היינו באיזה תחרות של תזמורות, היינו ילדים, בני 15-16, והוא עמד שם בתערוכה והציג את כל הכלים של הזה, הוא כאילו, הביאו חנות מוזיקה, הוא הביא וזה, ואז הראיתי לו שאני יודע לנגן פאדיאס גבוה, כאילו, בסקסופון, ואני יודע למשוך אותו לסול. ואז הוא אומר לי, אבל תשנה את העצבוע. למה אתה לא תשנה את העצבוע? תשנה לפה, והסול, ואני כזה, רגע. הוא התחיל לעלות למעלה, ואז נפתח לי כזה עולם, והתאהבתי בו. פשוט התאהבתי בבן אדם, איך בן אדם כזה תמיד נראה לי כאילו רחוק ממך, והוא קרוב אליך כמו זה, ואפשר לדבר עליו עוד 3-4 שעות. אגב, אתה מפתיע אותי פה עם פרט טריוויה שאני לא ידעתי, דווקא אני בדיוק רציתי לשאול, כמה באמת הוא גם היה מוכר, כי יש נטייה הרבה פעמים בציבור החרדי, שנגיד עובדים עם איזה מישהו, ואז אתה כאילו בטוח שהוא כזה איקוני, ואז אתה מברר, ואתה רואה שבציבור הכללי אף אחד לא ידע עליו, הוא כזה ניחוס ספציפית של המוזיקה החסידית. אז אתה אומר שפה זה היה להפך. אין אומן שלא היה, בוא נקרא לזה בזה, הוא כמו האדמו"ר, נקרא לזה ככה, הוא האדמו"ר. לא. אבל הוא בציבור הכללי, הוא רק היה נכנס לחדר, אומנים שהם זמרים, לא משנה, כולם היו תכף קמים ונותנים לו את הכבוד. גם ברמה המוזיקלית שלו, הוא היה מנגן כל כלי כמו, כאילו זה הכלי שלו. וזה מדהים שנשפן מגיע לכזה מקום, אתה יודע, זה לא מעבד או אפילו פסנתרן. כן. היחיד שעוד כאילו כן הגיע למקום כזה זה סינגולדה, וגם הוא לא רק נגן, אלא הוא גם מפיק, יש לו אירועים שלו, והוא גם... כן, אז אני קפצתי למציאה הזו שהוא בן אדם כזה נחמד והכל, ופשוט הייתי כל הזמן עוקב אחריו, כאילו הייתי מתקשר אליו, אגב, אני זכיתי פעם אחת בחיים להקליט אותו, זה היה די בסוף, כאילו הוא כבר היה ממש מבוגר, ואני זוכר שכשהבאתי אותו, אז מישהו אמר לי, תשמע, הוא כבר זקן, זה לא... אמרתי לו, לא יודע, אני רוצה להקליט את פטר, אני חייב לדעת שעשיתי את זה. הבאתי אותו, וכמובן שלא התחרטתי, והיה לי שם קטע קטן, שאני לא זוכר מה, אמרתי לו, קח פה אילתור, ואיזה אילתור הוא הביא שם. וואו, זה פטר, אין, משהו מיוחד. לא, אני חושב גם שזה מדהים, כאילו, עכשיו שאני חושב על זה, שגם בסדר גודל שלו, הוא מעבר לכך שהוא גם בא להשתתף בהקלטות, שזה בוא נגיד אולי עוד משהו כזה, שאנחנו רואים אמנים בסדר גודל שעדיין עושים גם, נגיד כמו סינגולדה שהזכרתם, שהוא בכל המגזרים, והוא עדיין מקליט גם בציבור החרדי, אבל נגיד סינגולדה יהיה מאוד מסובך להביא אותו להופעה, ופטר כיכב בכל ההופעות, וכאילו, הוא מאוד מאוד זרם, כאילו אם להיות... לא, סינגולדה זה לא שמסובך, הוא פשוט לא מגיע. כן. אתה לא יכול להביא אותו להופעה. לא, אז אני אומר שזה מאוד מאוד כאילו יפה, ויאמר לשבחו גם המקום הזה, שמתוך כל התהילה הזאת, ומתוך כל העילה שהייתה סביבו גם בציבור הכללי, הוא נתן לנו גם, אתה יודע, בציבור החרדי, הוא ככה זה, ומונה נראה לי היה מקליט אותו על תקן כמעט יומי. אני חושב שאפשר לסכם את פטר, הוא גידל פה דור, באמת מישהו אמר את זה פעם, אחרי שהוא נפטר, פתאום צצו כל הסיפורים עליו, ואז פתאום קלטו, חשבתי שהוא עושה רק איתי חסד, מסתבר שהוא עושה עם כולם חסד, כאילו ברמה של בוא אליי כל יום שישי בבוקר, נלמד אותך, נשב 3-4 שעות, הכל בסדר, הכל טוב, זה בינינו. ואז מסתבר שהיו עוד 50 סקסופוניסטים כאלה. וככה הם מגיעים אליו, והיו מגיעים אליו, בחינם, והבן אדם הזה היה פשוט, זה אי אפשר לתאר את הדבר הזה. וואו, זה גדלות. והעניין הוא זה, מה לקחת ממנו, כאילו. איזה יופי, וואו, תשמע, אני באמת חושב שזו הזדמנות ככה להוקיר את האדם הזה שהוא כבר, בטח שהוא לא איתנו, ובאמת אם אפשר, שיהיו הדברים, מה שנקרא, לעילוי נשמתו בעזרת השם, וכי באמת, יש אנשים שרק מהנגינה אתה יודע שהוא אדם מדהים, שזה חייב אדם אומרים לי, תן לי, אני רוצה פה סטייל פטר. אומרים לי את זה בהקלטות, תן לי סטייל פטר, אז אני יודע למה הם מתכוונים. הנגינה הזאת, עם כל הבטן, עם כל הבפנוכו. לא, יש לך משהו שמאוד מזכיר את פטר זה שרוצים, אתה יודע, זה שרוצים. אני אוהב תמיד ללכת לכיוון של הצרחות, אחרי זה נשמע עוד... אני הולכת לכיוון של הצרחות, של כאילו... להוציא את השיר קצת מאיזון. זה מה שסיפרת לפני זה, שבאת לפטר, הדבר הראשון שאמרת לו, יש לי פאדיאס גבוה. בדיוק, כן, בדיוק. יפה, שגרת, הבאת לנו את זה. יפה מאוד, אז חברים, אנחנו עכשיו נעבור ל"ויחולו", הגיע הזמן, אנחנו צריכים לתת את הכבוד לשיר הזה, שכמו שאמרת, הוא שיר עם סאונד חלומי, וזה באמת שילוב של שני מוחות גאונים של ברוך שלום יחד עם אידל, שזה שני אנשים שבאמת, תמיד גם היה להם חשוב, אתה יודע, זה משהו שאני חושב שצריך להוקיר את שניהם עליו, בצורה מדהימה, ההבנה הזאת תמיד לקחת תמיד צעד קדימה, להיות צעד קדימה לפני כולם, להביא עוד סגנונות, עוד מוזיקות, לרענן, תמיד, אפילו אתה יודע, היום, כשאידל הוציא את האלבום האחרון שלו, אז כזה, אמרתי,
די, כבר השווינו קו עם כל הסאונדים הכי טובים שיכולים להיות והכל, כאילו מה הוא יחדש הפעם, ועדיין המיקס שהוא הוציא עם אלי לשינסקי שם על רוב ההפקות והכל, זה אחרת, זה מנצנץ, זה עובד, זה קורה. לא, כי הוא פשוט, הוא מפיק מושלם, אידל מפיק כן, מושלם. וזה אלבום שאתה רואה שבאמת גם עשה הרבה רעש כמו שמגיע לו, אז אנחנו נאזין ל"ויחולו". זה בהחלט אחד כנראה הסולואים האיקונים ככה באמת עם הנמוכים והגבוהים וכל הדבר הזה. בריטון. אז זה כן, זה רק בריטון מה שמנגן שם או שהיה שם... בהתחלה לא. סולו אלט, אחרי זה יש בריטון. בסוף זה בריטון. תראה, בגדול לפי מה שאנחנו ככה, מהבדיקה שאני עשיתי, אני רואה שכתוב שארקדי קופמן הוא זה שניגן על הסקסופון. אני מקווה שאפשר לסמוך ככה על הנתונים, אנחנו קצת בדור של הצפת מידע, לא תמיד זה הכי מדויק ואמין שיש, אבל בכל אופן ככה ממש הוא מתעקש איתי ג'מיני, שהוא זה שנתן את הדבר הזה. אני נוטה לסמוך עליו, אם אתם יודעים אחרת, תכתבו לי, אתם מוזמנים להקליט לנו גם למערכת, אני אשמח לדעת ככה באמת להביא את הנתונים בצורה הכי מדויקת שאפשר. בכל אופן דיברנו פה על פטר, ואני חושב ככה שאולי בשביל לחתום את האיש ואת ההגדה הזו, אז יש את השיר האחרון שאני חושב שהוא ניגן בו בחייו, וזה שיר כיאה וכיאות לאיש הזה, זה שיר של ליבש מלצר, ציקרל, הפקה מוזיקלית של יואלי דיקמן, ושמה ככה יואלי מספר שזה היה בעצם ההקלטה האחרונה שהוא עשה בחיים שלו, שזה קטע כאילו, כי יש הרבה נגנים, גם השרפדי, אני חושב ההופעה הראשונה שלו הייתה עם יעקב שווקי, הרבה נגנים גדולים שהם לאו דווקא מהציבור החרדי, יש משהו כזה שדווקא אולי השירת הברבור שלהם, הקדוש ברוך הוא מסובב את זה, שיסיימו את השליחות שלהם ככה עם איזה משהו טהור, עם איזה משהו ככה, זה ככה תובנה, אני זורק, אני אומר פה דברים, אתם יודעים ככה, על דעת עצמי. בכל אופן ככה, בואו נפתח פה איזה ככה, איזה סוגריים קטנות, אתה יודע, דור. יש כלי נשיפה, בסוף הספיישל הזה הוא כלי נשיפה, אנחנו די התמקדנו בסקסופון מן הסתם, כי הוא די הקינג, המלך של הסולואים לפחות, חצוצרות זה יותר בהרכבים, כמה כלים וזה, אבל יש לך פייבוריט אחר מתוך כל עולם כלי הנשיפה, ככה איזה כלי ספציפי שהוא הכלי שלך? אז כאילו שאני מנגן או מתוך מה שאתה מנגן. מהכלי נשיפה. זה יכול להיות מתוך הסקסופון, אם זה אלט או בריטון או... תמיד אני אומר, הברירת מחדל שלי זה האלט, כאילו, אני אלטיסט. זאת אומרת, כל המשפחה של הסקסופונים, אני מנגן, אומרים לי, תביא סולו, אני בא עם האלט. שאלט זה בעצם הכי גבוה מבין ה... לא, זה אחד לפני. מה הכי גבוה? סופרן. הסופרן, יש גם סופרנינו, אבל הוא לא נפוץ כזה, אבל יש את הסופרן ויש את האלט. האלט הוא יותר צועק, יש לו יותר את כל המנעד הזה של הצרחות, גם בטנור. שפיזית הוא הקטן יותר, נכון? כן, כן. הוא ישר. אוקיי. לא, האלט הוא, הסופרן זה הישר. הסופרן זה הישר, כן. זהו, זה הסופרן, אני רוצה לעשות סדר אפילו גם לעצמי וגם באמת למאזינים. יש את הסופרן שהוא בעצם ישר, הוא נראה קצת כמו קלרינט, רק כולו ממתכת. כן. יש את ה... איך שאלי לאופר היה קורא לו, החליל הארוך. כן, אני שמעתי תביא את החליל הארוך. שמעתי מישהו שאומר שזה קלרינט ביפה. יפה מאוד, אהבתי את ההגדרה. בכל אופן, אז אתה אומר, מבחינתך, האלט, כאילו שזה בעצם... תראה, זה שרוצים שאני אביא את הכי עני שיש, אני בא עם זה ולשם אני הולך. גם זה תלוי מאוד בשיר, זה תלוי אם צריך את זה. לפעמים דווקא לא רוצים סולו כזה צעקני, אז אני הולך יותר על הטנור, שהוא יותר מלטף. יותר נמוך. המנעד שלו, כאילו לא המנעד, הצבע שלו הוא יותר עגול, יותר גדול כזה. רגע, אז רק במנעד של סקסופון יש לנו בעצם את הבריטון, טנור, אלט, סופרן. בעצם, רגע, אז גם הטנור, גם האלט וגם הבריטון הם בעצם בצורה המוכרת שאנחנו מכירים את זה פחות או יותר, רק הבדל של גדלים, נכון? בדיוק. הבריטון יש לו עוד כמה סיבובים. הבריטון זה עם כל הגוג'בובו למטה? הבנתי מה אתם אומרים. בכל אופן, סתם... דרך אגב, סתם מעניין אותי אם כבר. אני זוכר שלאמירן דביר נגן, אני לא יודע אם עד היום הוא נגן. זה סופרן. זה סופרן? זה נראה כמו סקספון רגיל, אבל קטן. כן, יש גרסה שפשוט לקחו את הסופרן הארוך וכופפו אותה לסקספון קטן. וואו. ונראה מגניב. ומבחינת הצליל זה אותו דבר? לדעתי זה לא הסופרן המסורתי. לא. רגע, וכל הגימיקים, פתאום אתה רואה סקספון שקוף, פתאום אתה רואה... זה כמו שאתה אומר. זה גימיקים. לגמרי. ואין שום דבר שכאילו באמת הצליח להביא איזשהו ערך מוסף לסקסופון? לא, אני לא, עד היום, אתה יודע, אני תמיד, אני חי את העולם הזה, אז כל הזמן, אני מחפש דברים חדשים, ואומר לך, תשמע, יש סקסופון חדש, וכזה וכזה, בסוף, מה שלא, סלמר, כאילו, וגם כמה שיחלקו עליי, כאילו, אבל הסלמר בסוף,
אני אומר גם לתלמידים שסלמר זה בעצם מותג... יש לך כסף, או שתחסוך לסלמר, או שתקנה... שבוא נסביר מה זה סלמר. סלמר זה החברת סקסופונים הכי גדולה בעולם. לא ממומן. לא ממומן לגמרי, הלוואי, וזה היה מאוד, הלוואי. אני רודף אחריהם שיקחו אותי, כאילו, להיות אומן שלכם. יש לי פדיאס גבוה. כן, זה פדיאס, אתה יודע. ואני פשוט חסיד שלהם, ואני חושב שכל העולם, כל הנגני הסקסופון הכי גדולים בעולם, זה הסקסופון שנגנו עליו. היום כבר העולם יותר התמסחר, אז כדי לקבל כל מיני מימון, כמו שאתה אומר, אז קמו חברות חדשות. הם עושות עבודה מעולה, זה עובר. בוא נגיד באירועים, תבוא עם סקסופון ב-2,000 שקל, זה גם יעבור. כמה יכול לעלות סקסופון? אתה יכול למצוא באלי אקספרס ב-800 שקל. לא, של סלמר. סלמר זה מחירים של 20 ומעלה. ועל האירועים אתה יכול לבוא כזה, כאילו, לא בקטע של זלזול, אבל זה יכול לעשות את העבודה טובה, אבל באולפן זה לא... איך אמרת לי, רק בחתונות בציבור שלנו, מגיעים אליך אנשים, כמה זה עלה לך? מה זה אנשים? ילדים. ילדים. כמה זה עולה? כמה זה עולה? זו השאלה הראשונה. אתה יודע מה, אני אשאל אותך ככה, במתי פעם אחרונה היה איזשהו עדכון בצורה של הסקסופון ששיפרה אותו? כאילו, ממתי הסקסופון הזה של סלמר, שאתה אומר שהוא כצורתו כמו שהוא הכי טוב שיש, מלפני כמה שנים אנחנו מדברים שזה כבר מאז לדעתך לא השתפר המוצר? לא השתפר? לא, הרי אמרת שבעצם מהרגע שסלמר הגיעו לרמת דיוק הספציפית במה שהם עושים בסקסופון, משם כבר זה רק להרוס. לפני כמה שנים זה סדר גודל. אני חושב בשנות ה-40, 50. וואו. כן, עכשיו, העניין הוא זה שברגע שאתה קונה אותו בחנות, אחרי 10 שנים הוא נשמע שונה לחלוטין. זאת אומרת, הוא הולך רק ומשתבח, כי החומר שייצרו אותו, זה מיוצר בצרפת. החומר שייצרו אותו הוא הולך ומשתבח עם הזמן. וואי, זה מדהים זה? כן, כן. אז בגלל זה אתה תמצא היום סקסופונים שעולים 60,000 שקל, משנות ה-60-70, כי הסאונד שלהם פשוט נפתח וזה. עכשיו אתה יודע איך אנחנו נתקנה סלמר, אוקיי, עוד שנה או שנה מאחרת. היום, הסקסופון שקניתי היום, והסקסופון ששניתי אז, אותו סקסופון פשוט נשמע שונה לחלוטין. ומבחינת התמחור אתה אומר שבעצם זה רק הולך ומשתבח. זה רק עולה ועולה, וגם אין לזה, בסוף אין לזה ערך, זה כמו כינורות, זה כמו כינור. אני חושב שעלינו פה בעצם על איזושהי השקעה יותר טובה מנדל"ן, כן, אבל איך תמצא מישהו שימכור לך את זה? לא, אני אומר לקנות עכשיו, עוד 20 שנה למכור את זה, זה עליית ערך יותר גדולה מדירה לכאורה. אתה צריך לנגן על זה. אז אני חשבתי, סורי אני כבר רצתי רחוק יותר. חשבתי לקחת את הסקספון, לבנות איזה מפוח שינשוף בזה כל היום. וזה יחמם אותו 20 שנה. אתה, תקשיב. חד משמעית. וואי, זה יכול להיות... אתה משדרג את הפדיאז. כן. זה יכול להיות ענק. טוב, בכל אופן, בואו נאזין ככה לציקר, אלה, זה שיר אחרון שאנחנו נשמע אותו לשעה זו, אחר כך אנחנו ככה נשוחח קצת ונצא לפרסומות. לא, אתה יודע מה, אנחנו נעשה לדעתי אפילו עוד איזה... טוב, בואו נראה, מה אני כבר מתכנן תוכניות קדימה. בכל אופן, ציקרל, שזה למעשה השיר האחרון שניגן בו פטר, הפקה מוזיקלית של יואלי דיקמן, בואו נאזין לזה, באמת, תודה, זה מדהים, ואני חושב שזה באמת זכות שלו, זה בעיניי באמת שיר קדוש, כאילו, זה אחד השירים היותר מרגשים של ליפה, זה שיר, בואו פשוט נאזין לזה. איך אתם, איך ככה, מה התובנות שעולות בכם אחרי הפרסומות הקצרצרות ככה שהספקנו לנשום בהם לרגע? קודם כל כיף גדול, פשוט כיף גדול פה. אני התובנה שלי צריך יותר שעות בשביל התוכנית הזאת. כן, כן. אנחנו לא נספיק לגעת בקצה קצהו, אבל כן. האמת היא ששאל אותי באמת ככה, אחד האנשים פה בצוות אמר לי, אולי תעשה 3 שעות, אמרתי, מה 3 שעות וזה, אתה יודע, כאילו, זה בסופו של יום, זה סולואים, זה משהו כזה קצת נישתי, ואולי זה נראה כמו משהו כזה שכמה כבר אי אפשר לדבר עליו, ופשוט אתה מגלה מרגע לרגע שאנחנו אפילו לא מתחילים ככה לגרד את הקצה של הכיוון, וזה כיף גדול, וזה, תשמע, אני גם תמיד אומר, אולי נשאיר משהו לעוד מועדים, זמנים, ככה באמת ברוך השם, יש לנו הרבה מועדים ביהדות, שזה קסם וזכות גדולה. טוב, אני רוצה לפתוח את השעה השנייה שלנו באמת בשיר שככה דיברתי עם דור בהפסקת הפרסומות שהייתה לנו, ובאמת הרבה זמן הוא כל הזמן מדבר עם לאט בעיניים, מי שלא יראה את הוידאו, אז אני אספר לכם שהוא תמיד יש לו איזה אנרגיה ודרייב כזה, אבל ספציפית שהוא דיבר על הפרויקט הזה, ראיתי אש וניצוץ בעיניים שככה אמרתי, וואו, אוקיי, זה משהו שצריך לשים עליו את הדגש, שזה בעצם שיר שעשית לבני פרידמן, שבגלל שהוא קצת באנגלית השם שלו, אז אני לא בטוח שאני אגיד את זה נכון, אבל משהו עם בוגי. כן. אז תספר לי קצת, למה זה כזה מלהיב אותך? מה האנרגיה הזאת? אני חושב שזה מתחבר לשאלה הראשונה ששאלת בשעה הקודמת, זה שמה אתה יותר אוהב, שאומרים לך מה לעשות, או
או שכאילו אתה בא, נותן מעצמך יש לי מעבד שאני עובד איתו, הוא מפיק בארצות הברית, קוראים לו דוני גרוס, והוא פשוט שלח את השיר הזה, ובוא נגיד, זה החזיר אותי, בוא נגיד, לבית אבא שלי, משהו כזה, ופשוט אני לא רציתי, זה סוג ההקלטות שלא רציתי להפסיק להקליט. וואו. עד שהוא ברמה שאומר לי, לא צריך הרבה, כאילו, ואני כזה צריך הרבה. ושמחתי שהכל נשאר. את כל מה שעשית, כל מה שהקלטת, הכל נשאר בפנים? כן, כן, הכל נשאר. ברמה שעשיתי מיוט לפעמים על הגיטרה, ואמרתי, רגע, אולי נכניס פה איזה סולו סקסופון או משהו כזה, ופשוט הכל נשאר, וזהו, ואני מקווה שאני לא אכזב אתכם, כן? לא, אין סיכוי כזה. כל דבר שנגעת בו. אבל יש שם הרבה עבודות של בריטון, ושל כל המשפחה של הסקסופונים, וגם סולו שם באמצע, ויש שם אינטראקציה מטורפת של כל הזה, זה הברס סקשן, כל הנשיפה, אני חושב שזה רוב השיר, כאילו... איזה מדהים זה, כי היה שם משהו מיוחד כאילו בהרגשה שלך בשיר הזה עצמו? אני חושב שזה לא שיר סטנדרט, זה לא שיר שאתה תשמע אותו עכשיו, אני לא יודע, זה לא שיר לאוזן שלא מכירה את המקום הזה, להביא כזה עיבוד לציבור כזה, אני חושב שזה מתנה. פתאום אתה אומר, רגע, איפה אנחנו? אנחנו רגילים לזה משהו, ופתאום זה משהו אחר לחלוטין. אתה יודע מה זה מוביל אותי אולי לאיזשהו, באמת ככה, איזה נישה, איזשהו זווית, בוא נתחיל דווקא, מעניין אותי לשמוע את זה ממך שמוליק, יש איזשהו ז'אנר מוזיקה שאתה חושב שהיית יותר רוצה שייכנס במוזיקה שלנו, דווקא מהזווית שלך כמעבד, איזשהו סגנון שפחות מנוגן, פחות שומעים אותו? זה לא קטע של להכניס סגנון שלא נשמע, אלא להחזיר סגנון שהיה פעם, יותר את הלייב, להחזיר את הלייב, אני ממש אוהב... אתה יודע, את כל המקצבים, להכניס טופים, כינורות, ברסים וזה, ולא רק, לא ללכת רק על זה. אני לא אומר שיש במוזיקה אלקטרונית דברים מדהימים ומוזיקליים מאוד, אבל עדיין הרבה פעמים חסר לי את הלייב שהיה פעם, וגם מבחינת המיקס, שאתה שומע את כל הלכלוך מסביב, את הטופים, ולא הכל מקומפרס כמו שצריך. שנסביר משהו סתם, כאילו באמת אל המאזינים, בעיקרון, כאילו כשהרבה פעמים שבאים להקליט פרויקט הזה, וזה קצת אולי גם יסביר בעצם את מה שאמרת מקודם, בעצם עושים המון הקלטות, ואז בשלב המיקס צריך להחליט מה נכנס מתוך הקלטות, מה לא נכנס, כמה, הרי יש המון בשר, אתה יודע, כשאתה מנגן סקסופון, אפילו המאזין שלא ממש בקיא בנבחי התדרים, יכול להבין שיש פה המון נפח, המון סאונד, ואתה צריך להחליט כמה אחוז מתוך כל הסאונד שיוצא בטבעי אתה משאיר, האם אתה מוריד לו קצת את הגבוהים, שממש כאילו תדמיינו את זה פיזית, זה נשמע לפעמים מונחים קצת מנותקים, אבל זה ממש פיזית, זה הצלילים הגבוהים יותר, או הצלילים הנמוכים יותר. לא, כי זה פשוט בא על חשבון משהו אחר, אז אתה צריך להחליט. או, שזה גם משהו מדהים שבעצם בתכלס במיקס, אני אומר את זה בתור הבן אדם שכנראה הכי פחות מבין פה אולי ברמת המיקס, אבל עדיין, קצת אני אסביר את זה, זה בסוף עוגה שצריך להחליט כמה סוכריות אתה שם וכמה שוקולד אתה שם, ואם אתה רוצה שזה יצא מתוק מדי ואתה צריך מלח קצת לאזן, בסוף אי אפשר שזה יצא עוגה עם 700 קומות, אבל דווקא אתה אומר משהו מעניין, אתה אומר שבשירים שפעם אולי קצת פחות ייפו את העוגה, והיא הייתה קצת יותר אולי מבולגנת במרכאות, אבל היא הייתה יותר עסיסית, יותר רטובה. בוא נגיד ככה, אני ספציפית, אני לא יודע אם כל אחד יוחז ככה, אבל אני ממש אוהב לשמוע שירים לפני מיקס. זה הכיף הכי גדול שלי. אתה מצליח להבין את הגישה הזאת, דור? יש כלל, לא יודע. לי זה קרה באופן אישי, ואמרו לי זה גם הרבה פעמים, שתמיד תסקיצה, תקליט באיכות הכי גבוהה. אז זה מדהים, כי בסוף זה גם מה שנכנס הרבה פעמים. כי זה בא ממקום של, טוב, זה לא הולך להקלטה גם ככה, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, ואז זה הבן אדם האמיתי. כשאתה בא מול המיקרופון, עכשיו זה הקלטה, אז כאילו, הוא כאילו עכשיו מתלבש, עכשיו אני אשיר נכון, ודווקא זה קורה לי המון עם זמרים, טייק ראשון יוצא הכי טוב. כשהוא אומר לי, טוב, בוא נתחמם, תריץ הקלטה, זה יוצא הטייק הכי טוב. המון פעמים אנחנו גם חוזרים לשם, דרך הזמרים לא מסכימים, כי זה טריק ראשון, אין סיכוי שזה טוב, אבל בסופו של דבר, בדרך כלל זה הכי טוב שיש. זה כלל לכל הזמרים שזה... תבואו, תתנו טייק אחד וזהו. תסקיצה להקליט באיכות הכי גבוהה. לגמרי. וואי, זה כל כך נכון. מה איתך, דור? יש איזשהו ז'אנר, הוא ככה פחות לקח ז'אנר מוזיקלי, אלא יותר באמת דיבר על האופי, אבל יש ז'אנר מסוים שהיית רוצה סגנון מוזיקה, השראה מסוימת מוזיקלית שהיה בא לך שתחזור ככה למוזיקה. אני חושב שמה שנשמע עכשיו אם אני זוכר נכון, זה rhythm and blues, זה כאילו זה מוזיקה של ה-70s, 60s, 70s, זה כזה, זה כמובן באיכות הרבה יותר טובה, כי פעם האיכות הייתה פחות טובה, אבל כן, כמו ששמולי, אתה יודע מה, להרחיב למאזין
אתה יודע, המאזין הרגיל, לא עכשיו מוזיקאים. להרחיב לו את האופקים קצת, אתה יודע, יש לי תלמידים, הייתי אומר להם, תשמעו את כל הסגנונות, תעשו לכם פלייליסט של כל הסגנונות, לא רק סגנון מסוים. זאת אומרת, לנגן סקסופון, אל תשמע נגיד חסידי, אל תשמע מוזיקה חסידית. תשמע דווקא מוזיקה יותר שתאתגר לך את האוזן. אתה גם תהנה ממנה יותר, זה יפתח לך יותר זה למוזיקאי. אבל בוא נגיד, לתת לציבור יותר סגנונות של מוזיקה. זה יכול להיות בקודש והכל, אין בעיה. עכשיו זה שיר שתשמע, אתה תראה, הביאו פה, זה סגנון מסוים. אז, עם קודש, כאילו... האמת היא שאני חייב להגיד שממש לפני זה יומיים בערך, אתה יודע, ככה שוטטתי קצת במרשתת, באמת לעקוב קצת אחרי מוזיקה, אני תמיד אוהב כזה לשמוע את הדברים המעניינים, ופתאום קפץ לי, אתה יודע, בלא כוונת מכוון, כאילו בכוונת מכוון של אבא, לא שלנו, ופתאום שמעתי שם איזה אדם שלדעתי הוא לא ישראלי, אני לא יודע מאיזה מדינה הוא, שומעים את זה קצת על הווייב שלו, ויש לו, הסגנון שירה שלו מעבר, עזוב שנייה את המוזיקה, הצורת הגשה והצבע, כל איך שהוא מגיש את זה, זה וייב כזה מאוד של רגעי, פורטוריקני כזה, קצת עם ויברציה כזאת מוגזמת בכל, ופתאום עושה את שערי. עכשיו, בלי, לא, אני עושה את זה כבר עם ממש משחקים פופים, זה לא משחקים פופים, זה ממש ברמת הוויברציה, הוא באמת, אולי אני אפילו אצליח למצוא איזושהי הקלטה שלו, בכל אופן, זה היה כל כך מיוחד, פתאום דווקא השיר, בוא נאמר, הנדוש הזה, ששר השומיים, פתאום מישהו מגיש לך את זה בצבע אחר, בסגנון אחר, זה תפס אותי ברמה אחרת, זה כאילו, אמרתי, וואו, אני רוצה יותר מזה, אני רוצה יותר אני חושב בדיוק, נפל לי פה באמת איזה משהו בגלל שאני בא מעולם מוזיקלי קצת שונה, כי לא גדלתי על מוזיקה חסידית, גדלתי על מוזיקה שהיא מוזיקת עולם, ומוזיקה אפריקאי, וקלאסי, והרבה ג'אז, והרבה... אז ברגע שאני ניגש לסולו, אז אני פתאום בא מהעולם הזה, זה מה שגרם בעצם למעבד שהוא רגיל למוזיקה הרגילה, למה שהוא רגיל, פתאום אני מביא את הסולו עם קצת יותר, משהו שהוא לא מכיר, עם סגנון אחר. תבלון. כן, אז עכשיו לי זה בא טבעי. ואותו זה מפתיע. ואותו זה הפתיע. עכשיו אם אני אבוא לעולם שלי עם הסגנון הזה, הם יגידו לי, לא, אנחנו רוצים דווקא משהו, אז זה מאוד תלוי. אז זה בסוף הסוד. בוא נגיד לסולו, צריך לבוא עם הרבה ידע של עולם. אני כל יום לומד, כל יום אני... זה נושא בפני עצמו, זה עוד אני רוצה לגעת בזה עכשיו, אנחנו ניגע בזה בהמשך, אבל עכשיו אנחנו חייבים לשמוע את בוגי. כדי שלא תתאכזבו. שמה זה אין סיכוי, מה זה בוגי באנגלית בתרגום? יש לך לתת לנו מה השם של השיר? נעשה טרנסלייט. אני אומר הרבה פעמים, אני שם תודה בתוכנית, אני לא מבין גם לא יידיש וגם לא אנגלית, ועדיין אני הרבה פעמים שם שירים ואני אומר, יש שפת הלב מסוימת במוזיקה, שגם בלי להבין מילה, אני מבין מה הוא רצה ממני. כן, כן. אני מבין את האנרגיה, אני מבין את הגרוב, וזה קסם של דבר שרק במוזיקה יכול לקרות. וטוב, בוגי, בואו נאזין לזה. וואי, זה בהחלט אחד הביצועים המדהימים. אם חששת לאכזב וחס וחלילה, זה פשוט... וואי, סורי, האנדרה יצא טיפה גבוה, אני אגיד את זה שוב, אם חלילה וחס לא מספיק ככה שמעו אותי טוב, לא הכזבת אפילו לא במעט, ככה זה באמת נשמע מדהים. כמה שהכנת אותנו זה עדיין הפתיע בטירוף, וואו, איזה יופי. עכשיו, אם אנחנו מדברים גם מוזיקלית, קיבלתי את זה, כאילו, היה רק שם את החצוצרות, ופשוט הבאתי את כל העולם, אם אתה משאיר לניואנסים הקטנים, הכל נשאר, זה כזה כיף, כאילו... הבנת את הווייב של זה, שנכנסת עם הבריטון והכל, וואו. תשמע, זה הרגעים, אתה יודע, אני זוכר שהשקעתי בזה כל כך הרבה זמן, כי כל כך נהניתי, אתה יודע. עכשיו, הם בצד השני לא יודעים, אתה יודע, מבחינתם, תביא לי עבודה, כאילו... למרות שדוני הוא מבחינתי... יש לו נשמה מאוד גדולה, ממש, גם למוזיקה וגם בכלל. זה מדהים. אגב, אחד הדברים היפים במוזיקה הזאת, יצא לי גם פעם לדבר על זה בפודקאסט, ככה עם ינקי, וזה באמת, זה דבר מדהים להסתכל על זה, כי היה מוזיקה מאוד מאוד אירופאית כזאת, שמאוד מאוד נשענה המון על מתמטיקה, ועל המון תורה כזאת סביב כל הדבר הזה, המון תפיסות עולם, שמוזיקה צריכה להישמע ככה ולראות ככה ולהיות בסדר הזה, ובדיוק המון סט כללי מסוים כזה, שנורא תחם את זה לזה, ופתאום דווקא מהמוזיקה האפרו, השחורה יותר, שהיא נולדה מתוך אפס למידה, ולא רק מתוך אפס למידה, חלקה הגדול אפילו הומצא בלי כלי נגינה, זה ברמה שהם היו ככה בתור עבדים עוד באמריקה, הם היו פשוט הולכים בשיירות, והבלוז נוצר מזה, שהיה עומד בן אדם בראש השיירה, והוא מתחיל לזמזם מנגינה, והיו ממשיכים אותו ומאלתרים על זה. הוא מתחיל איזשהו כזה משהו בקטנה, והם היו כזה מאלתרים על זה, ואיפשהו, היום, כשלומדים את המוזיקה הזאת, אז פתאום אומרים,
זה הרבה יותר חכם. איכשהו דווקא המוזיקה במרכאות הלא חכמה שהגיעה מהלב, מהמקום הנקי הזה, מהמקום הבאמת לא מתיימר להיות חכם, לא מתמטי מדי, פשוט נקי מהלב, באיזשהו מקום זה הפך להיות הדבר הכי גאוני שיש. מעניין אותי אם כל האקורדים ה-6 וה-DS9 זה בגלל שהם באמת היו חכמים, או שמישהו שם זייף ואמרו וואלה זה נשמע טוב. אתה יודע, אני פעם גם קראתי על זה מה שאתה אומר, בדיוק קראתי את זה, ויותר מזה, אני הגעתי למסקנה, המוזיקה הזאת הגיעה מהרבה כאב. נכון, יש בזה. מהרבה, אתה יודע, הרבה ניגונים שנכתבו בשואה, והיום זה חרוט לך בלב, אפילו כך בן אדם שהוא לאו דווקא דתי וכל זה, אתה תראה שהוא מתחבר לזה, ואתה יודע שאני, יצא לי פעם אחת נגן בלוויה. דור, דבר, תן לי את זה. לא, פשוט כופף את המיקרופון אליך, ואז יהיה לנו אותך בסאונד הכי כיפי בעולם. Yes, AI. מדהים, מדהים. פעם יצא לי לנגן בלוויה. אוקיי. הזמינו אותי לנגן בלוויה, וזה היה חוויה, ואמרו לי, טוב, הוא היה ניצול שואה וזה, וכולם, איך אומרים, ישראלים. ישראלים טובים. הם לא מכירים מוזיקה יהודית, דתית. אמרו, הוא היה ניצול שואה וזה, הוא מאוד אהב מוזיקה, תבוא לנגן. אבל אני הרגשתי שליחות כזאת, אתה יודע, אתה גם שאלתי רע וזה, אמרתי, טוב, אני אלך. וזה היה בבית העלמין שם, ואז אמרתי, מה אני נגן? אתה יודע, גופה מוטלת, אתה יודע, הכל כזה... ניגנתי אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין. שזה שיר בעצם שהולחן ברכבות המוות. בדיוק, ואתה רואה כולם פשוט, עזוב שבחרו בגלל זה, אבל משהו עשה להם הניגון, אחרי זה אמרו לי, ואני הצטמררתי שניגנתי את זה פתאום. ואתה רואה איזה כוח יש למשהו שבא מכאב. אז גם המוזיקה הזאת הגיעה מהמון כאב, והיום בלוז זה משהו גם מה ששמענו, ובכלל בלוז תמיד יישמע טוב. אני אגיד לך משהו, אני מאוד מאוד מסכים עם מה שאתה אומר, אבל הייתי אפילו מוסיף לזה עוד איזשהו נדבך. זה נכון להגיד שזו מוזיקה שהגיעה מהמון המון כאב, אבל באותה מידה, זה גם מוזיקה הכי שמחה שיש בעולם. למה זו מוזיקה כזאת שמחה? לא רק כי זה הגיע מכאב, כי זה גם הגיע מאיזשהו מקום של, אני אקרא לזה קצת אין מה להפסיד, או כמו שיש משפט שעד היום אני הולך איתו, ששמעתי אותו עוד מאהרון רזאל, שהוא סיפר את זה באחד הרעיונות שלו ממש פעם, כמה שנים טובות אחורה. הוא סיפר שבהופעה הראשונה שהוא פתח, הוא כאילו פרסם, תלה בכל ירושלים הודעות, ואז הוא הגיע להופעה, והיו שם לדעתי 2 אנשים, משהו כזה. ואז הוא אמר משפט שעד היום כאילו אני תופס אותו והוא מדהים, הוא אמר, אוקיי, אמרתי לעצמי, מפה יש לי רק לעלות. ויש משהו בזה שלפעמים שכשאתה מוריד את כל המניירות, ובאמת אפילו בתוך העבדות, בתוך הקושי הכי גדול, פשוט לבוא ולהוציא, דווקא שם לפעמים צצות המחשבות הכי טהורות, הכי שמחות גם, לא רק, גם לא עצובות. יש בהם איזושהי שמחה אמיתית שהיא לא תלויה בדבר. וזה מה שמקשר אותנו לפסח, עבדות, לחירות, בוא, נכניס את זה. אני שמח, שמוליק פה על הדברים עליי. דרך אגב, דיברת על אני מאמין, יש לך סולו מטורף שעשית אצל נתנאלי, עם דני ואבי אבידני. אני ראיתי את זה פעם אחת, וזה פשוט סולו מטורף של אני מאמין, שהם עשו את זה. של עדי נתנאלי שם, כן. וואו, מטורף, מטורף. זה היה ספונטני, נפגשנו שם, כאילו, עדי אמר לי, טוב, דור, דני פה, וגם אבי בסוף הגיע, אבל ישבנו כזה בזה, טוב, מה מנגנים? אז דני אמר, בוא נעשה את אני מאמין שלך עם הזה, וכתבנו את הכל כזה, אבי כתב הכל כזה על המקום, ועלינו פשוט נגן את זה. מטורף, מטורף, נשמע מטורף. כן, למי שהצטרף אלינו זה עתה, נספר לכם שאנחנו כאן בספיישל הסולואים הגדול, אני כאן נמצא עם דור אסרף, באמת אחד הנגנים האגדיים ביותר, בן אדם שאחראי על כל כך הרבה סאונדים וכל כך הרבה שירים שאתם מכירים, והוא חלק מהפסקול היום של המוזיקה החרדית, שזו זכות גדולה שהוא פה איתנו. נמצא איתנו גם שמוליק ויינריך, אחד מהמעבדים, אולי הייתי אומר גם, אני אציין גם ככה גילוי נאות שהוא בן דוד שלי בנוסף להכל, אבל הוא אחד המעבדים המוכשרים באמת שיש כאן במוזיקה, עשה גם אינספור פרויקטים, הוא אדם נכבה לכלים, עשה באמת פרויקטים מהסדר גודל, עבד עם השמות החמים ביותר, הגדולים ביותר במוזיקה החסידית, וזה כיף גדול שהוא פה איתנו, ככה פותח אולי כמעט לראשונה נראה לי באמת נותן צוהר יותר לתפיסות המוזיקליות שלו ולכל הזהב שאני זוכה לשמוע ממנו כבר שנים. אני יכול להגיד לך סתם דור אני, כאילו אחד האנשים באמת שתמיד שלמדתי מהם כל כך הרבה, במיוחד בתקופות שלא היה לי כל כך הרבה איפה לצרוך ידע על מוזיקה, כי פחות היה דברים כמו התוכנית הזו ספציפית, שאני כל כך שמח, גם זה התיקון שלי, הדברים האלה. ואני זוכר שפשוט הייתי מגיע אליו ויושב איתו וחולב, כל פעם שרק הייתי פוגש אותו, הוא גדול ממני בכמה שנים ככה יש בינינו, והוא כבר ממש בתוך המוזיקה, ואני עדיין הייתי כזה רק כזה טירון, שרק סקרן, וכל מה שרק אפשר לקבל ולדעת, וכל פעם, כל איזה שמחה משפחתית, הייתי יושב לו על הווריד, הייתי חולב
כל מה שאני רק יכול ככה להצליח להוציא עוד איזה פרט, עוד איזה מידע. יש הרבה. זאת אומרת שאם יש טעויות, אז באשמתי. קח אחריות על זה, שמוליק, זה הזמן. תראו, אני רוצה עכשיו להתקדם, היינו פה כל הזמן עם סקסופון וכאלה, יש שיר מדהים מדהים, הנשומו בקירבי של מוטי שטיימץ, יש שם פתיח של כלי שאני לא בטוח שאני יודע מהו, יש סיכוי שאתה ניגנת שם? אני אגיד לך למה אני שואל, כי היה ויכוח בין מה שהצלחתי למצוא בקרדיטים לבין מה שג'מי ניתן. ג'מי ניתן בתוקף שאתה ניגנת שם באלבום, ואני לא הצלחתי למצוא לזה תיעוד, אבל באלבום עצמו יכול להיות שפספסתי. היה שם הנגינה שלך או לא היה? בוא נכריע את זה עכשיו בלייב. זה ניגון? יש שם טם פדם, פם פדם, פם פדם, טם טדם, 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 טדם. נשמע את זה, ודור יגיד לנו זה הוא או לא. בוודאי, בוודאי, אז זה השיר הבא. אני גם אשמח ככה לפרוץ באמצע, ואני... מדהים. אגב, זה אפילו, כמובן, אנחנו כאילו משתדלים גם להשמיע את השירים במלואם ולא לעלות עליהם, אבל אם יש ככה דברים נצרכים, אל תפחדו, אנחנו גם אפשר לדבר על זה. בכל אופן, יש שם פתיח עם כלי שאני לא בטוח שאני יודע מהו, אז ככה גם תעזרו לי לפצח מהו הכלי המדובר, סבבה? שמוליק, מה אתה טוען ככה תוך כדי שזה מתנגן? מפוחית. זה פשוט מפוחית רגילה? זה גם מפוחית לייב, כאילו, אתה שומע שהיא לייב. זה לא איזה דגימה או משהו כזה. אני חושב שזה אחד הפתיחים האיקונים הידועים, באמת, מסוג הפתיחים שכולם יודעים לדקלם, אבל זה, אתה לא יודע להגיד, אגב, מה, מפוחית אתה מנגן? לא. אוקיי, אז אנחנו יודעים בוודאות שזה לא קשור אליך, למרות את כל ה-700 שירים שהיו. אתה לא אפשר לסמוך על ה-AI. זה לא, מה זה, כן. לא, אפשר. מצוין, לא, זה גם הכיף הכי גדול, אני אומר לעצמי, איזה זכות, זה, אתה יודע, לפעמים יש סיטואציות שאתה דש כל כך הרבה בדיונים תיאורטיים, אני יושב פה עם בעל המעשה, יש לי פה זה, בואו נאזין לזה. אני אספר לכם שהצלחתי למצוא את הסרטון המדובר, סתם, אני רק רוצה להשמיע אותו שנייה אחת של השער השומיים, המסקרן הזה, בצבע אחר, אני מקווה ככה שזה באמת ייכנס לנו חלק פה בלי פדיחות, כי יש פה איזה אילתור עם המערכת, אבל אני חייב שתשמעו את זה, זה מדהים. שמיים פתח, שערי שמיים פתח, ואוצר הטוב לנו תפתח, ואוצר הטוב לנו תפתח, שערי שמיים פתח. כן, כן. זה הזמרי גוספל. גוספל, סול נראה לי קוראים לזה, זה מדהים, אני אוהב את זה, וזה לא קיים, אין את זה במוזיקה, וזה באמת מסוג הדברים שאני בפנטזיה, חלום שלי באמת ככה שיהיה לנו את הדבר הזה. טוב, עכשיו אנחנו חייבים באמת ככה, יש פרויקט מדהים בשם הגדלך, שהוא נראה לי אולי אפילו אחד הדברים שממש הכניס אותך לתודעה, כי פתאום מוצאת האלבום שהוא שלך, ואתה בו בעיקר בסולו ועושה קטעים, ויש מתוך זה קטע שעוד לפני שדיברנו בכלל, שמוליק אמר לי, זה אני, לפני שדור בכלל מגיע, זה בפנים, זה חייב להיכנס, למרות שזה סולו כל השיר למעשה, כאילו... כן, אינסטרומנטלי, כן. וראיתי שאתה גם חתמת על זה, שזה כנראה אחד הטובים. דרך אגב, האלבום הזה, אם אתם רוצים לשמוע אותו ואין לכם גישה, תסתובבו בארמונות חן בשעת הסעודה, בדרך כלל רוב האולמות, זה מוזיקת רקע שנוסעת אצל כולם. יש משהו חדש, מוזיקה בממד, יש מוזיקה באוכל, מוזיקת מעליות, ועכשיו מוזיקה בממד. ממד, גדול. אגב, דור, מה מוביל אותך לעשות כזה דבר? אתה יודע, זה כאילו יחסית... האמת, זה התחיל באופן, מה זה ספונטני? פשוט שתמיד הייתי שומע מוזיקה אינסטרומנטלית, והתאהבתי בז'אנר הזה של לנגן קאברים בעצם, ולא סתם מוזיקה מקורית, אלא לנגן קאברים, ופשוט... אני חושב שהשיר הראשון שניגנתי כקאבר זה היה הנובים. וזה היה בתקופה שזה עוד היה מודל כלכלי להוציא אלבומים, או שזה כבר היה בשלב שבו... בכלל, זה לא היה כלכלי בכלל, אבל זה לא עניין אותי. כאילו הייתי כזה משכתי את זה במשך איזה שנתיים, כזה, יאללה בוא נקליט עוד שיר ועוד שיר, ועוד דיבור ועוד שיר. באמת שאלה מעניינת, הנובים, המוזיקת רקע שם, אתה יודע, שמעתי את זה המון בחתונות בזמנו כשניגנתי, ואני שומע שם כאילו איזה זנבות של מקלות או משהו, כאילו הורידו ב-AI את השירה, ושמת שם סקספון. אז לא, אתה יודע, הסיפור, כאילו, זה התחיל היה לי שכן חרדי,
והוא רצה לעשות שיר בר מצווה. לא שכן, אחד שאני הכרתי וזה, הוא רצה לעשות שיר לבר מצווה, להקליט שיר הנובים. אז אני בזמנו הכרתי את יניב בלס. אוקיי. אני מדבר איתך 20 שנה אחורה. הכרתי את יניב בלס, וזה היה להיט שיצא, הנובים. נכון, משהו כן, כזה. כן, זה הכיוון. משהו כזה, 20 שנה, אולי קצת יותר, פחות. לקחתי אותו ליניב, וישבתי איתו באולפן, יניב עשה לו פלייבק. ממש עשה פלייבק. וואלה, והוא שר. עכשיו שהוא סיים לשיר, אמרתי לו, אני יכול, אולי אני אנגן על זה. יעני, אני אנגן כאילו במקום השירה. לא, וככה זה התחיל. התבלבלתי עם שיר אחר. ככה זה התחיל, את הלמה, מה? שמה שומעים קצת מקלות מאחורה. כן, יש מקלות. נכון. וזה... לא, בנובים זהו, יש שם קטע באמצע עם הסלאפ, עם הבאס. וואי, איזה כיף זה. טוב, חבר'ה, אני לא אפריע לכם לשיחה המדהימה הזאת. זה כיף לנו. זהו, אני בטוח שכיף לכם, ואני בטוח גם שכיף למאזינים, ואני אומר, באמת, אולי צריך לחשוב מתי אנחנו עושים ככה עוד איזה מפגש נוסף כזה, בין אם יתועד, בין אם לא יתועד, מעל גלי האתר, היתר. בכל אופן, בואו נאזין ליצירה הזו שאנחנו מדברים עליה, מכניס רחמים בעצם מתוך הפרויקט שלך, עיבוד של יוני אליאב, חשוב לתת את הקרדיט, בואו נאזין לזה. עשיתי פה איזה מיקס כמו די-ג'יי ככה, תוך כדי ככה חיברתי בין הדברים. לאט לאט, אתה יודע, אנחנו ככה באמת הרמנו פה מערכת מיוחדת למען השידור הזה, בשביל שגם ככה נוכל לצלם את זה ולעשות את זה כמו שצריך על הצד הטוב ביותר. שוב, אני אומר, אני עדיין לא יודע אם זה יצא ככה בפורמט מלא בווידאו, שרק נוציא סרטונים מתוך זה, אבל בכל אופן עשינו כאן השתדלות באמת ככה למי שמאזין, שבאמת הכל ילך על הצד הטוב ביותר, ושנוכל להביא את החוויה הכי מדהימה ומפורטת מבחינתי הרגע ההיסטורי הזה. ככה באמת יש פה סיפורים שצריכים להיכנס לערכים של ויקיפדיה בדברי הימים של המוזיקה. אני רק אגיד משפטון אחד שאמרתי לדור באמצע, שהמדולציה הזאת עושה לי ערעורי תשובה של המכניס רחמים. ממש. חד משמעית, זה באמת מסוג הדברים. זה אגב, המשפט הזה זה התשלום הכי טוב שאפשר לקבל על אלבום. איזה מדהים. אם שאלתי אותך אם עשית את זה בפן כלכלי, אז זו התשובה. זה התשובה, כן. איזה מדהים. איזה מדהים, זה מדהים לשמוע את זה. וכאן אני רוצה לרוץ לאיזשהו שיר שבחינתי הוא חייב להיות גם זמננו מתחיל להיות קצר, וזה ממש מלחיץ אותי זה שזמננו קצר. לא חשבתי שזה ככה ירוץ כל כך מהר, וזה עד כמה אני נהנה, ואין לי ספק גם שאם אנחנו... שמעתי פעם כלל יפהפה שאומר שאם אתה רואה על אנשים, אם האנשים כשהם מקליטים תוכן, הם נהנים בינם לבין עצמם, זה כמעט תמיד גם יעבור לקהל, כי האנרגיה הזאת קורית, ויש פה נראה לי תמימות דעים מוחלטת לגבי ההנאה, באמת חד משמעית שיש פה באולפן. אני נהנה ברמה... לא, אני באמת רוצה להסביר שנייה לאנשים, אמרתי את זה קצת מקודם בקצרה, ואני לא אחפור על זה עוד הרבה, אבל העצמה שהיה לי בתור באמת צעיר, אני עדיין צעיר, אבל כשהייתי ממש צעיר, כשרציתי, חיפשתי ידע, איך אני מגיע לעוד תוכן, איך אני מגיע לעוד דברים שבאמת ככה ייתנו לי את היכולת לדעת, להעשיר קצת את הידע שלי על עולם המוזיקה, ומבחינתי זה לא פחות מהגשמת חלום, אפילו שאת שמוליק אני יחסית זוכה לפגוש הרבה, אבל גם כשיושבים כזה בקונספט כזה, זו הזדמנות בכלל לשמוע עוד רבדים ועוד פנים שאני ככה זוכה לשמוע כאן לראשונה, ודור בכלל לא צריך לציין אחד אני כיף לי שאני רואה אותך בלייב, אבל אני שומע אותך ברדיו הרבה. אני רואה אותך בלייב, אתה רואה שזה בא טבעי, הכל. איזה זכות, זה כיף גדול, אז כמו שכבר הבנתם מן הדברים, אנחנו נהנים מאוד, מקווים מאוד שגם אתם נהנים. מכאן אני רוצה להתקדם לאחד השירים, באמת שיר שבלי קשר הוא אהוב עליי בצורה יוצאת דופן, והוא שיר שמבחינתי היה חייב להיות נכס צאן ברזל בעולם המוזיקה החרדית. הוא שיר מוצלח, לא נכס צאן ברזל, אני חושב שאולי צריך להפוך אותו לכזה, וגם זה שילוב של ליפה ומרדכי בן דוד, ככה שאין איפה ליפול, זה מדהים, ולא רק זה, בקרדיטים שם, לדעתי על העיבוד, אז אין ממש קרדיט רשמית לעיבוד בתוך האלבום, כאילו כתוב שם, נראה לי עיבוד סוג של ליפה, הוא היה שם וזה, אולי אחד עם אלי לשינסקי, אני חושב, אבל מה שמאוד מאוד נהניתי, אני עד היום לא ממש יודע מה זה, צריך לשאול בזמנו אולי את ליפה, הייתי צריך לשאול את ליפה שהבאתי אותו לפודקאסט, או לשאול את אהרון רזאל, כתוב שם שהעיבודים נעשו בהשראת אהרון רזאל. אז אני לא יודע מי ניגן שם את הכלי נשיפה, אולי נבדוק את זה עוד מעט. בכל אופן, I am צועקו, ליפה שמלצר, יחד עם מרדכי בן דוד, לחן, אם אני לא טועה, של מרדכי בן דוד האדיר, שגם, אתה יודע, כאילו רק בשנים האחרונות קלטתי כמה לחנים הוא הלחין. שלא פחות מזה שהוא גדול הזמר החסידי, הוא גם הלחין כל כך הרבה מהלהיטים שלו, שזה מדהים הדבר הזה. וואו. אז I am צועקו, בואו נאזין לזה. ככה, בגלל שזמננו קצר, אז אני רוצה ככה באמת על הרקע הצלילים הללו שאנחנו שומעים, אחרי ששמענו את הסולו, הכלי נשיפה המדהים הזה. כן, זה סולו מטורף. זה ככה, אנחנו עוד גונבים ברקע עוד צלילים מזה. מסולואים אתה יכול ללמוד מאיפה בן אדם הגיע, מאיזה עולם מוזיקלי הוא הגיע. וואו, ומה אתה מאמר על איזה עולם מוזיקלי זה הגיע? אני חושב שאנחנו מאוד, את שלומי נכיר המון שנים. אוקיי. שאני צעיר, כאילו, אני הכרתי אותו.
אתה רואה שהסקספוניסטים גדלים על אותם רבס, בואו נקרא לזה השראות. ככה, כן. וואי, איזה מדהים אותם זה הדבר השראות, הזה. כן, כן. בכל אופן, אני אגיד לך משהו, בגדול אנחנו עושים כאן ספייס של הסולואים הגדולים מכל הזמנים, ובאמת ככה, אתה יודע, ניסיתי לגוון, להביא מכל הסגנונות, מכל הכלים, וגם, אתה יודע, בגלל שהבאנו אותך לפה, אז רציתי, אמרתי, בסדר, נביא כמה דברים שדור ניגן בהם, אבל לא נעשה, כאילו שזה לא יהיה, זה לא ערב לזכרו, ברור, חס ברור, וחלילה. אני אומר, אנחנו זה, לא הצלחתי, כמעט כל סול הגדול שאנשים אמרו לי שחייבים לשים וכאלה, השם שלך היה כרוך בתוכו, וזה מדהים, מדהים, באמת, זה מראה כמה א' זה מדויק ומדהים שזכיתי להביא אותך לפה, באמת שאתה חלק מכל הפסקול ומכל הדבר המדהים הזה. באמת, אני מודה, אני חייב להגיד שאני מודה לקדוש ברוך הוא, שבאמת כל הקלטה, יש המון זמרים אנונימיים ופרויקטים אנונימיים כאלה, אתה יודע, כל מיני, תשאל את שמוליק, אנחנו עושים הרבה דברים, שזה לאיזה אירוע ובא, ואיזה עוד אירוע, אבל אנחנו מתייחסים לזה כאילו זה הקלטה, בשביל זה באנו. וואי, זה יופי. כן, כן, לגמרי. זהו, אנחנו לא יכולים להעביר את זה. זה המהות שלנו, כאילו. אוקיי, אז מכאן אני באמת רוצה לעבור לעוד שיר שאתה ניגנת בו, דווקא חליל, אם אני לא טועה בפתיחה שלו, עברו בשיעורים, שיר אחד האהובים עליי, אגב, שנפתלי קמפה, כי גם קצת דיברנו על סגנונות אחרים, אז הוא באמת קצת מדבר פתאום שפה אחרת, קצת הוציא משהו מאוד מאוד יפה, גם מקליינברי וגם מנפתלי קמפה, שזה עוד האלבום הראשון שלו, וכבר אז זה הוציא ממנו איזשהו... מה שהוא הוציא ממני זה פשטות. יפה מאוד. פשטות, זהו, פשוט. אז עברו בשיעורים, אני ממש רוצה להזין לזה, וגם אנחנו ככה מתחילים להיות קצרים בזמן הזה, אנחנו רצים ככה להספיק מה שאפשר. איזה כלי זה בעצם? יש פה גם חליל, גם סופרן, קצת טנור למטה, אבל חליל, יש פה חליל, כאילו... אוקיי. זה כאילו על רקע הצלילים הללו, זה יש שם צבע מיוחד, זה לא קלאסי, הסגנון, השילוב שם, ממה זה מורכב? תן לי את הטבלון. יש פה קצת סופרן, שקצת, זה לא קלרינט ולא סקסופון, זה כזה, זה סאונד כזה, ויש לנו חליל שהוא חליל עץ, חליל הודי, בלסורי, זה נקרא בלסורי, הוא נותן כזה צבע בין רואים לבין אתני, שזה בעצם טבלון שאתה בוחר, או שככה זה קליין? באולפן אתה, תביא לי, באולפן תמיד, יש לך איזה משהו מעניין להביא לי? יש לך איזה, מה הבאת שם? תוציא את מה שיש, ככה זה מתחיל. יש לי את זה, בוא ננסה, יופי, זה עובד. זה בעצם מקביל לאורגניסטים, יש לך מקצבים חדשים. שמוליק, באמת, תכבד את המעמד. הייתי חייב. אחד השירים הבאמת האהובים עליי, שיר יפהפה כל כך, באמת שיר מיוחד, וככה גם זכיתי לקבל את התשובה מדור פה, מה הרכיב את הסאונד המיוחד הזה. עכשיו, בגלל שאני רוצה ככה באמת להספיק עוד לגנוב ככה עוד כמה סולואים מדהימים, יש שיר באמת יפהפה שנקרא שבתי לירושלים של סולי ורדיגר, שאני חושב שהבאנו פה מגוון של סאונדים וצלילים, אבל חצוצרה עוד לא היה לנו שם בכל הדבר הזה, ואני חושב שזה סולו של חצוצרה, שזה משהו שככה זה. אנחנו ממש אפילו נרוץ לשליש האחרון של השיר הזה באמת בשביל לשמוע את זה, אבל זה כל כך מיוחד שאי אפשר שזה לא יהיה בתוך הספיישל הזה. כמו שכבר ציינתי, אנחנו מעט קצרים בזמן, לצערי הרב. אתה רואה שהחצוצרה יש לה משהו יותר מלכותי, יותר משהו תרועתי יותר, אתה מבין? זה מדהים לראות כמה באמת לכל כלי נשיפה, כמה שזה, אגב, כמה רחוק חצוצרה מסקסופון, כאילו כמה יתרון יש לך שאתה יודע לנגן על זה? זה, רחוק, זה משפחה אחרת, זה משהו אחר. אבל יש איזו הקלה מסוימת בגלל שאתה כבר מנגן על כלי נשיפה, שזה יקל עליך? אולי בתיאוריה, אולי בעבודה עם השרפת, אבל ההפקת צליל, הכל שונה, הכל שונה. זה לא עם עלה כמו הכלים האחרים, זה כמו טרומבון וכמו... כאילו הנשיפה היא כמו שופר כביכול, אבל תחשוב שיש לך המון, יש לך 3 כפתורים, ומלא צלילים. אגב, אפרופו אתה אומר שופר, היה לך סרטון נראה לי שאתה ניגנת איזשהו שיר שלם עם שופר, היה משהו כזה? לא. יש איזשהו סרטון שלך התפרסם שאתה מנגן משהו עם שופר? כן. זה משהו שעבר טיון, או שבאמת אפשר להגיע לרמות מדויקות של נגינה עם שופר? אפשר להגיע, אז בוא נגיד, נגני חצוצרה, אלופים בלנגן מנגינות עם שופר, ממש לשחק עם כל הזה. זאת אומרת, זה יותר שייך באמת לעולמות החצוצרה. כן. טוב, אנחנו ככה באמת ככה כבר מגרדים, מתקרבים לקראת סיום. אני רוצה ככה כמה מילים שלכם לסיכום, מה באמת, ככה כמה מילים גם על כלי הנשיפה, על הדבר הזה ועל עולם המוזיקה בכלל. נתחיל דווקא שמוליק, תן לי ככה, איך אתה רואה את הדבר הזה? לאן היית רוצה אולי שזה ישתפר? מה עוד היית רוצה לקבל מהדבר הזה? מי היית רוצה לקבל יותר סולואים, יותר... תראה, לאחר 2000 שנות נשיפה, מי אני שאשנה? לא, אבל אני אוהב שזה קורה, כמו שאמרתי, אני מאוד מאוד אוהב את זה שזה קורה בלייב.
כל המידי, ודיברנו קצת, נגענו בזה מקודם, דיברתי עם דור על ה-AI, שזה עוד לא מתקרב, בטח לא בלייב. יכול להיות שהוא יגיע יום אחד, קצת קשה לי להאמין, כי אין לו נשמה. אבל בכל מקרה, תשמע, לשמוע סולו טוב של סקספון, של חליל, של חצוצרה, שלא משנה, כל כלי נשיפה, כל כלי שהוא, אבל גם כלי נשיפה שהם בעיקר כלי סולו, זה פשוט כיף, וזה יכול לרגש אותך, זה יכול להקפיץ אותך, זה יכול מדהים. להעיף אותך קדימה, לעשות הכל. איזה יופי, דור, מה, ככה, איפה עוד אתה היית רוצה לראות איזה מתפתח, מתקדם, אפרופו AI? אז הייתי רוצה שזה ימשיך, כאילו ככה, כאילו, אתה יודע, בסוף, כמו ששמוליק אמר מקודם, שיש רגעים, ובשבינתי זה בעצם כל המהות של המוזיקה, שיכול להיות שזה רגע של סולו אחד, או אפילו רגע אחד בשיר, שיכול באמת להחזיר אותך לעשות לך הרהורי תשובה. למותר. כי בסופו של דבר, זה המטרה של המוזיקה. המוזיקה אמורה לעשות לנו משהו בפנים. ולרגש אותנו ולעשות לנו, לשנות לנו את כל המצב רוח. גם לשמחה, גם לרגש, להוריד אותי קצת, לנתב אותי. אז זה יכול להיות קטע קטן בתוך שיר. מדהים. טוב, אני רוצה להודות לכם, לשתיכם שהגעתם לפה, אני רוצה להודות כמובן לאבא שבשמיים על הזכות הזאת באמת ככה לעשות ולקיים את הדבר הזה, למשפחת קולפליי המופלא שנותנת מעטפת מדהימה, כל רעיון, כל שיגעון אפילו, אם אפשר לומר ככה, בהיבט כאילו של לקחת דברים לקצה, מחבקים, עוטפים, נותנים את כל הדבר הזה ומגיע להם כל השפו האדיר. לכם המאזינים המופלאים, לכל מי ששלח גם אליי, גם דרך המערכת של קולפליי, את ההצעות המדהימות לשירים שרוצים לשמוע פה בספייס של הסולואים הגדול שלא הספקנו, לדעתי אפילו לא שליש מכל מה שהתכוונתי וחלמתי להשמיע פה. אני רוצה לסיים עם ייבנה המקדש של פיני איינורן מתוך האלבום האחרון, דווקא עם שיר שהוא יחסית עדכני. דור, אתה ניגנת שמה, הפקה מוזיקלית של אליאן נתנאלי המוכשר, אח של עדי, באמת גאון, אני אוחז ממנו עולמות, כמו שאומרים בהגה הישיבתית, ועם זה אנחנו נסיים. תודה רבה לכם, חג שמח. חג שמח.